שלום, היום אני אלמד אתכם קסם קל ויפה, נחמד לראייה, אפשר לעשות אותו למישהו, אני לא ממליץ לעשות אותו פעמיים לאותו בן אדם. וזהו, עכשיו אני אראה לכם קודם כל את הקסם ואז אני אלמד אתכם. קודם כל אומרים למתנדב לחתוך את החפצה לשתיים איפה שהוא רוצה, נגיד כאן, כך. עכשיו אומרים לו לשים את מה שנשאר ככה, על זה. עכשיו אומרים לו לקחת את הקלף האמצעי שזה כאן. אני כבר יודע מה יצא, שזה קינג שחור לב. כן, זה מה שיצא. הנה הוא לוקח את הקלף האמצעי, שככה תראו. ככה הוא לוקח את הקלף האמצעי ויצא קינג לב שחור. עכשיו, איך עושים את זה? זה קל מאוד. הרבה יכולים לגלות את זה גם לפני. מה עושים? לפני שעושים את הקסם, רואים את הקלף הראשון שזה 10 לב. עכשיו, חותכים את החבילה לשתיים, ככה, לשתיים. עכשיו כאן 10 לב. אומרים לו לשים ככה, הנה כפי שאתם רואים על 10 לב, זה קל, וזהו. אתם יודעים כבר שהולך לצאת 10 לב, אומרים לו לקחת, הנה לקחת קלף אמצעי, לוקח וזה 10 לב. זה כל הקסם, פשוט וקל.